בוא נשאל אותו. חכה, בוא לא נפריע לו. הוא הוגה. שוקולד מרים. תפוס, תפוס, לא. בואי רונות. שלום מיכל, שלום צבי. מה אני יכול לעזור לכם? יש לנו שאלה לגבי... יש איזה דיבר כזה בין החסידים, איך לומר, אנחנו כאילו תהינו, יש מצב, יכול להיות ש... תגיד, אתה המשיח? מה? המשיח, המשיח, אומרים שאתה המשיח. מי אמר דבר כזה? אני מעולם לא אמרתי דבר כזה. היי, אתה רואה? זה לא הוא, זה רבי מגור. אפ, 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 אפ. אבל גם לא אמרתי שאני לא המשיח. אז אתה כן המשיח. לא אמרתי את זה, אבל אני כן יכול להגיד לכם שהבוקר התגלתה אליי שכינה, השם, מייסה, והוא אמר לי שאם יש מישהו שהוא בטוח שהוא לא המשיח, זה הרבי מגור. אז אתה המשיח. לא אמרתי את זה. אז אתה לא המשיח? עד אם הייתי המשיח, הייתי אומר לכם שאני המשיח. זה בדיוק משהו שמישהו שהוא המשיח, אבל לא היה אומר שהוא המשיח, היה אומר. אז אתה כן המשיח. לא אמרתי את זה. אז אתה לא המשיח? גם את זה לא אמרתי. אני כן יכול להגיד לכם שהיום בבוקר כל הזמן חשבתי על השיר All That She Wants של Ace of Base, מכירים? Ace of Base. Ace of Base, כן. אחרי שעתיים, אני פותח את הרדיו, ומה אני שומע? דיווחי תנועה. All that she wants. זה נייס! אז אתה כן המשיח! אנחנו יכולים ללכת להגיד לכולם שאמרת שאתה המשיח! לא אמרתי את זה. אז אתה לא המשיח? גם את זה לא אמרתי. לא כל מי שיש לו חמור לבן בחנייה הוא משיח. אז הוא כן המשיח. יש לו חמור לבן. לא, לא אמרתי את זה. אז אין לך חמור לבן? גם את זה לא אמרתי. אז אתה כן המשיח. נו, ברור שהוא משיח. איזה עוד הוכחה אתה צריך? בוא נלך לספר לכולם. מה לספר? חס וחלילה. בטח ובטח לא עם פוסטרים בכל רחבי העיר, בגודל של 20 על 30 מטר, שכתוב שם, ברוך הבא, מלך המשיח. עם תמונה שלי, כן? אני עומד ככה בחצי פרופיל, עם היד, כן? לא לצלם. עכשיו, לא לצלם. לא לצלם. עכשיו, לא לצלם. עכשיו, לא לצלם. עכשיו. תודה רבה. ידעתי.